דף ה' עמוד ב', 11 שורות מלמטה, והיה בך חטא. יש לכם את זה? אני חוזר שוב, דף ה' עמוד ב', 11 שורות מלמטה, והיה בך חטא. לפני שנתחיל את השיעור, אם אתם זוכרים, אתמול הגמרא הביאה פסוק, והגמרא דרשה את הפסוק מתחילתו ועד סופו, והפסוק היה כך: כי תידור נדר להשם אלוקיך. אדם שנודר נדר לקדוש ברוך הוא להביא דבר מסוים לבית המקדש, אומרת התורה, לא תאחר לשלמו. אל תמתין 10 שנים עד שאתה תביא את מה שהתחייבת. למה? כי אם תאחר, אומרת התורה, כי דרוש ידרשנו, השם אלוקיך מעמך, והיה בך חטא. הקדוש ברוך הוא ידרוש ממך ויתבע ממך את האיחור בזה שלא הבאת את מה שהתחייבת להביא בזמן. ואתמול, מי שזוכר, דרשנו פה כל מילה במילה בפסוק לגבי מה הדברים האמורים. סוף הפסוק זה היה, והיה בך חטא. מה הכוונה והיה בך חטא? הסבירה אתמול הגמרא שהכוונה שאדם שהתחייב להביא קורבן לבית המקדש, דוגמה, הוא התחייב להביא קורבן שלמים, תוך כמה זמן הוא חייב להביא את הקורבן? תוך כמה זמן? 3 רגלים. במידה ועברו 3 רגלים והוא עדיין לא הביא את הקורבן, אומרת התורה שהוא עובר על מה? על איזה איסור עובר? הוא עובר על בעל תא אחר, כפי שאומרת התורה, והיה בך חטא. מה למדים מהמשפט והיה בך חטא? שהחטא הוא דווקא בך, ולא במי? ולא בבהמה. שזה אומר, החטא הוא דווקא בך, באדם שאחר ולא הקריב. אבל הבהמה היא נפסלת או שנשארת כשרה? הבהמה נשארת כשרה והיא לא נפסלת, עליו שלכאורה כבר מביאים אותה באיחור. בואו נראה את זה עכשיו בגמרא. בגמרא ועכשיו שואלת, והיה בך חטא ולא בקורבנך חטא, והמאחה נפקא? האם לומדים שהחטא הוא רק באדם שאחר ולא בבהמה? האם לומדים את זה מהפסוק שהבאנו עכשיו, והיה בך חטא? והמאחה נפקא? הרי מדי אחרים נפקא. לא לומדים את זה מהפסוק פה שאמרנו והיה בך חטא, אלא לומדים את זה מהדרשה של אחרים. איזה דרשה אחרים דרשו? באמרה ואומרת דתניא, שלמדנו בברייתא, אחרים אומרים יכול יהא בכור שעברה שנתו כפסולי המוקדשים ויפסל. הרי אתם יודעים שאדם שנולד לו בעדר בכור של בהמה טהורה, מה הדין? הוא יכול לאכול את הבהמה הזאת או שהוא חייב להקריב אותה בבית המקדש? מה הדין? הוא חייב להקריב אותה בבית המקדש. מה הדין אם הוא המתין והמתין והמתין ועברה שנה מאז שהבכור הזה נולד ועדיין הוא לא הקריב את הבהמה הזאת לבית המקדש? מה דעתכם? הוא עבר בבלטה אחר, כן או לא? הוא עבר בבלטה אחר. למה? כי התורה כותבת במפורש לגבי בכור. התורה כותבת כך, שימו לב, התורה כותבת לגבי בכור, אומרת התורה, מצוותו בתוך שנתו. למה? מאיפה יודעים שהפסוק אומר ככה? לפני השם אלוקיך תאכלנו שנה ושנה. באותה שנה שהוא נולד, באותה שנה אתה חייב להקריב את הבכור הזה. כך שאם עכשיו עברה שנה והוא עדיין לא הקריב את הבכור, מה דעתכם? האדם הזה עובר בבלטה אחר, כן או לא? ואם כל זה אחרי שעברה שנה והוא עבר בבלטה אחר, מה דעתכם? אם הוא רוצה, הוא יכול עם כל זה להקריב את הקורבן, כן או לא? הוא יכול להקריב. הקורבן הבכור לא נפסל. מאיפה לומדים את זה? בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ואומרת שאחרים באים ואומרים, יכול הייתי חושב יהיה בכור שעברה כבר שנתו, זה יהיה כמו פסולי המוקדשים. מה זה פסולי המוקדשים? בהמה שהקדישו אותה לקורבן ונפל במום, יכולים להקריב אותו או שהיא כבר פסולה? אז הייתי חושב שגם בכור ברגע שכבר עברה שנה הוא כמו פסולי המוקדשים שכבר אי אפשר להקריב את זה. יכול הייתי אומר בכור שעברה שנתו כפסולי המוקדשים ויפסל. אומרת הגמרא, תלמוד לומר, כתוב בפסוק כך, ואכלת לפני השם אלוקיך
תאכל לפני השם הכוונה בירושלים, בבית המקדש, מה תאכל? מעשר דגרך, תירושך, מעשר, סליחה, דגרך, תירושך, ויצריך. והמשך הפסוק, מה כתוב? ובחורות בקורך וצורך. אומרת הגמרא, מקיש בחור בפסוק למעשר. מה מעשר אינו נפסל משנה לחברתה? הבכור אינו נפסל משנה לחברתה. כמו שמעשרות, גם אם לא אכלתי את המעשרות באותה שנה שהפרשתי, עם כל זה מדהים, אני יכול לאכול את זה גם בשנה השנייה וגם בשנה השלישית. כך גם בכור, אפילו שיש מצווה להביא את הבכור באותה שנה, אבל עם כל זה, אם עברה שנה ולא הבאתי את הבכור, האם כעת הבכור הזה פסול להקרבה או שהוא קשר עדיין? הוא קשר עליו שכבר עברה זמנו? אם כן, באה הגמרא ועכשיו שואלת, למה צריכים ללמוד? למה אתה צריך ללמוד שהאדם שהתחייב להביא קורבן ועברו שלושה רגלים, אז החטא הוא רק על הבן אדם, אבל לא על הקורבן, כי הקורבן עם כל זה ממשיך להיות קשר. מה אמרנו? מאיפה לומדים את זה מהפסוק, והיה בך חטא דווקא בך ולא בבהמה? סליחה, לא צריכים ללמוד את זה מהפסוק, והיה בך חטא. אפשר ללמוד את זה מאיפה? מבכור. כמו שבכור ראינו פה עכשיו, שעליו שעברה שנה עם כל זה הוא קשר והוא לא פסול להקרבה, ככה גם כן כל סוגי הקורבנות, עליו שכבר עברו שלושה רגלים, אם כל זה זה כשר ולא פסול להקרבה. אתה יכול ללמוד את זה מבכור, ולא צריכים איזה פסוק מיוחד, והיה בך חטא. רק שנייה. מה זה? שהחטא הוא דווקא לאדם ולא על הבהמה. כלומר שהבהמה ממשיכה להיות כשרה להקרבה, עליו שעבר זמנה. אז בואו נראה את זה בגמרא. באה הגמרא ואומרת, אז אם כן, מקיש בכור למעשר, מה מעשר אינו נפסל משנה לחברתה? אף בכור אינו נפסל משנה לחברתה. ואם אפשר ללמוד את זה מבכור, מדוע צריכים פסוק מפורש? מתרצת הגמרא, איצטריך. היו צריכים להביא פסוק מפורש, והיה בך חטא, כדי ללמדך, שהקורבן שעליו שעברו עליו באיסור בנת אחר, עם כל זה מעדין, הוא לא נפסל בהקרבה. למה? אם היית רוצה ללמוד את זה דווקא מבכור, סלקא דעתא חמינא, היה עולה על דעתי, מתי כשעברו בבלטה אחר הקורבן ממשיך להיות כשר, זה הכל הנמי לי בכור, תודה, הנמי לי בכור, דלאב ברם צערו, אבל קודשים דבני הרצאה נינו, אימה לא לרצו, אומרת הגמרא כמשמלן, תגידו לי אתם בבקשה, בכור שמקריבים אותו בבית המקדש, הוא בא לרצות על משהו? הוא בא לחפר על חטא מסוים? לא. אבל קורבן שלמים, סליחה, קורבן חטאת או קורבן עולה או כל סוגי הקורבנות, הם באים לרצות, כן או לא? כן, לרצות. הגמרא אומרת עכשיו, אם לא היה לך פסוק מיוחד והיה בך חטא, לא היית יכול ללמוד את כל סוגי הקורבנות מבכור. למה? כי הייתי חושב, דווקא בכור עליו שעברה זמנו, עם כל זה אפשר להקריב את זה, למה? כי בכור זה לא קורבן של רצוי, נכון? זה כזה מעין תודה לקדוש ברוך הוא. מכיוון שזה לא קורבן של רצוי, שם באמת עליו שעבר הזמן זה לא מעקר. אבל אדם שצריך להביא קורבן של רצוי, כפרה על חטא מסוים, אשם או חטאת או עולה, אז פה הייתי חושב שאם עברה זמנו כבר אי אפשר להקריב את הקורבן. באה התורה וכותבת, והיה בך חטא. החטא איפה נמצא? דווקא אצל מי? דווקא אצל האדם ולא אצל הקורבן. כלומר עדיין אפשר להמשיך להקריב את הקורבן. כן מלכיאל? על הבכור. אם הבכור הוא בעצם בעל מום, הבכור באלבום? אז אי אפשר להקריב אותו. מה? לא שומע. עבר זמנו בטל קורבנו. עבר זמנו בטל קורבנו זה קשור יותר לקורבן פסח. עבר זמנו בטל קורבנו. פייל. לא, זה מה שרציתי לומר. הבכור אם נשאר בלי מום. כן. למה אם הוא מזו? מה? למה? אם הוא מתו? שמע אותך.
מום, מום, ככה התורה באה ואמרה, מה שהתורה אומרת לא שואלים שאלה. כן, אבל למה? הכל יהיה טוב. צריכים להקריב דווקא תמים, דווקא שלם. טוב. איזה הקש? אמן. לא, הייתי חושב שלא. שם לומדים שבחור באופן ספציפי הוא לא קשה. לכאורה אחרי שיש פסוק, היה בכלל חטא. למה צריכים את ההקש? טוב, נמשיך הלאה. בעל מראה ועכשיו שואלת, בעל מראה ועכשיו שואלת, עדיין הפסוק והיה בחכת, עדיין הפסוק והיה בחכת הוא פסוק מיותר. למה הוא פסוק מיותר? בשביל ללמד אותך שאדם שאיחר את זמן הבאת הקורבן, אז רק האדם נפסל, רק האדם עובר באיסור, אבל הקורבן כשר. עדיין אין, לא צריכים ללמוד את זה מהפסוק והיה בחכת. אפשר ללמוד את זה ממקום אחר לגמרי. מאיזה מקום? בגמרא ועכשיו שואלת, והקטי עדיין מדי בן עזאי נפקא. אפשר ללמוד את זה מהלימוד של בן עזאי דתניא, שלמדנו בברייתא. בן עזאי אומר, כתוב בתורה אותו. מה תלמוד לומר? אני רוצה להקריא לכם את הפסוק במלואו. התורה כותבת ואומרת, ואם האכול יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, לא ירצה. המקריב אותו לא יחשב לו פיגול יהיה. אתם יודעים שיש בתורה איסור שנקרא איסור פיגול. מה זה נקרא איסור פיגול? אתם יודעים שיש כל קורבן שמקריבים בבית המקדש, יש לו זמן קצור עד מתי מותר לאכול אותו. תלוי אם זה קודשי קודשים או קודשים קלים. קודשי קודשים אפשר לאכול אותו בסך הכל יום ולילה. אחרי שעבר יום ולילה, מה זה נקרא רבותיי? מה זה נקרא? זה נקרא נותר. והנותר ממנו, אומרת התורה, באש יישרף. שורפים את זה באש. זה לגבי קודשי קודשים. קודשים קלים, יש לו טווח ארוך יותר, אפשר לאכול אותו שני ימים בלילה אחד. ואם זה הגיע מעבר לזמן הזה, זה גם כן כבר נקרא נותר. אבל יש איסור נוסף, שהוא איסור הרבה יותר חזק והרבה יותר חמור, זה נקרא פיגול. פיגול זה איסור במחשבה. אתם יודעים שישנם שלושה שלבים בהקרבת הבהמה, שאוסרת את הבהמה במחשבת פיגול. השלב הראשון זה רגע השחיטה, השלב השני זה קבלת הדם, והשלב השלישי זה זריקת הדם על גבי המזבח. אם באחד משלוש הפעולות הללו, או בשחיטה, או בקבלת הדם, או בזריקה, אותו כהן חשב, הוא רק חשב שהוא יאכל את הקורבן מעבר לזמן שמותר לאכול, אפילו שבסוף הוא אכל את כל הבהמה, רבותיי, בתוך הזמן, עם כל זה מעדין, ברגע שהוא חשב כזאת מחשבה, הבהמה הזאת נחשבת פיגול. שמה זה אומר? הקורבן הזה עלה לו, כן או לא? זה לא עלה לו, הוא חייב להביא קורבן שני. זה עדין. הוא חייב להביא קורבן שני, הקורבן הזה לא עלה לו. רק שנייה, שנייה אחת, מרדכי. כפי שאומרת התורה, ואם האכול יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, אומרת התורה, לא ירצה. הקורבן הזה לא יהיה רצוי. המקריב אותו לא יחשב כקורבן. למה? פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו עוונה תישא. עכשיו שימו לב, כתוב בתורה את המילה פה, כתוב את המילה אותו. ולכאורה המילה אותו היא מילה מיותרת, למה? כתוב כבר, ואם האכול יאכל מבשר זבח שלמיו, ביום השלישי לא ירצה המקריב אותו. מה זה המקריב אותו? כולם יודעים שמדובר פה על בשר של פיגול, מה זה המקריב אותו? מה זה המילה אותו? אז בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ואומרת, אותו מה תלמוד לומר, לפי שנאמר כתוב בפסוק, לא תאחר לשלמו. כתוב שאדם שהתחייב להביא קורבן, אומרת התורה, אל תאחר לשלמו. תביא את הקורבן, כן? בזמן כזה שעדיין לא עברו שלושה רגלים. לפי שנאמר, לא תאחר לשלמו. שומע אני, הייתי יודע שאף מאחר נדרו בבעל ירצה. תלמוד לומר אותו, אותו בלא ירצה, ואין מאחר נדרו בלא ירצה. רבותיי, שימו לב, שמתם לב שהאיסור של בל תאחר מאוד דומה לאיסור של פיגול, נכון? מה זה פיגול? שאסור לחשוב
שתאכל את הבהמה אחרי הזמן שהוקצב לה. מה זה לא תאחר? אל תאחר להביא את הקורבן אחרי שכבר עברו כמה זמן? שלושה רגלים. אז הייתי חושב שכמו שבפיגול, ברגע שכבר עבר הזמן, אז מה אמרנו שמה? שהקורבן לא ללא, הקורבן הוא פסול. ככה גם כן אדם שעבר על איסור בעל תאחר וכבר עבר הזמן, הקורבן לא ללא, ואי אפשר כרגע להקריב את הקורבן, ככה הייתי חושב. אומרת הגמרא, אומרת התורה, לא. אותו, מה זה אותו? דווקא בפיגול, ברגע שעבר הזמן, הקורבן כשר שהוא פסול, הוא פסול, אבל מה קורה לגבי איסור בעל תאחר? עם כל זה, עליו שעבר הזמן, הקורבן פסול או שהוא כשר? הקורבן כשר. אז אם אפשר ללמוד את זה מהלימוד של בן עזאי, למה צריכים בשביל זה פסוק מיוחד והיה בך כן? אפשר ללמוד את זה מהלימוד של בן עזאי מהמילה אותו. בואו נראה את זה שוב בגמרא. בגמרא ואומרת מדי בן עזאי נפקא דתניא, שלמדנו בברייתא, בן עזאי אומר, אותו מה תלמוד לומר לפי שנאמר לא תאחר לשלמו. כבר שומע, אני הייתי חושב שהם פה למדים אף מאחר נדרו, וכבר עברו עליו שלושה רגלים, גם כן הוא עובר עד לבעל ירצה. תלמוד לומר דווקא אותו, אותו בלא ירצה, ואין מאחר נדרו בלא ירצה. אז מכן, למה צריכים את הפסוק והיה בך כן? באה הגמרא ואומרת לו, אלא מה לומדים מהפסוק והיה בך כן? לומדים איזה דבר אחר לגמרי. שימו לב איזה לימוד לומדים עכשיו מהפסוק והיה בך חט. אלא באה הגמרא ואומרת, אלא בך חט ולא באשתך חט. שמעת מיכאל? אדם שמאחר להביא את הקורבן אחרי שלושה רגלים, החט זה גם על אשתו, רק עליו. למה היית חושב שהחט הוא גם על אשתו? אומרת הגמרא, סלקא דעתך אמינא, היה עולה על דעתי, הועיל ואמר רבי יוחנן, ואיתמה יש כאלה שאומרים שאמר את זה רבי אלעזר, אין אשתו של אדם מתה, אלא אם כן מבקשים ממנו ממון, ואין לו. שמעתם מה כתוב פה? אדם שגוזל כסף מאחרים, ומבקשים ממנו להשיב את הגזלה, והוא אומר אין לי, איזה עונש אותו אדם מקבל? שהוא הופך להיות אמן, לוקחים לו את אשתו. אתה לקחת לאחרים את הממון, כתוצאה מזה לוקחים לו עכשיו את אשתו. אז מה רואים שמה? שאם האדם הזה גוזל ואין לו מאיפה להשיב, בעוון זה מה הדין? לוקחים לו את אשתו. כפי שאומרת התורה, כתוב בפסוק שנאמר ככה, אם אין לך, כתוב בפסוק ככה, אם אין לך לשלם, זה אומר שלמה המלך במשלי, אם אין לך לשלם, למה ייקח נשקפך מתחתיך? זה כאילו שלמה המלך אומר, למה תגנוב? הרי אם תגנוב, בסוף לא יהיה לך לאיפה לשלם, וכתוצאה מזה מה יקרה? יקחו לך את אשתך. אז אם כן הייתי חושב, אימא הייתי אומר, באי אבון דבלת אחר, נמי אשתו מתה, למה? הוא התחייב להביא קורבן, וכבר עברו שלושה רגלים, והוא לא שילם את הקורבן. אז גם פה הייתי חושב שזה כמו גזל, וגם בעקבות זה יקחו לו את אשתו. כמה השמלן, אומרת התורה, והיה בך חטא. פה החטא הוא רק אצלך ולא אצל מי? ולא אצל אשתך. פה אשתך תישאר בחיים ולא ייקחו אותה. וזה מה שלומדים מהסקנה, למסקנה מהפסוק, והיה בך חטא. דווקא בך ולא באשתך. כן, מרדכי, מה טוב? ונשא כמותך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. כן. בעניין פיגול זה לא רק מחשבת חוץ, אלא מחשבת חוץ מהמקום. חוץ ממה? חוץ מהמקום וחוץ מהזמן. זאת אומרת, אם הוא רוצה לאכול את זה עכשיו, בזמן אחר, או במקור, חוץ מירושלים, גם זה נקרא פיגול. נכון מאוד, נכון מאוד. טוב, רבותיי, אנחנו מתקדמים לסוגיה הבאה. תנו רבנן, חכמים שנו בברייתא. ישנו פסוק בספר דברים, שאומר כך, אני מקריא לכם את הפסוק בשלמותו, ולאחר מכן תראו שלומדים תילי תילים של הלכות מכל מילה פה בפסוק. כתוב בפסוק בספר דברים, פרק כ"ג פסוק כ"ד, כתוב כך, מוצא שפתיך תשמור, ועשית כאשר נדרת להשם אלוקיך נדבה אשר דיברת בפיך. וכעת הגמרא מסבירה את הפסוק, תנו רבנן, חכמים שנו בברייתא. כתוב בפסוק מוצא שפתיך, בלי המילה תשמור. מה זה מוצא שפתיך? מסבירה הגמרא, זו מצוות עשה. מה זה מוצא שפתיך?
מה שאתה מוציא מהשפתיים, מה אתה צריך לעשות? לקיים. מילה שלך צריכה להיות מילה. אל תחזור בך. מוצא שפתיך. מוצא שפתיך זה יש פה מצוות עשה שאדם חייב לקיים את מה שהוא הוציא מהשפתיים. בהמשך הפסוק, המילה השלישית, מה זה תשמור? מה זה שמירה? זה מצוות עשה או מצוות לא תעשה? אני אומר לך, תשמע, מלכי, תשמור על עצמך ואל תימוד, אל תיפול, נכון? תשמור על עצמך, אל תעשה שטויות, נכון? לכן מה זה תשמור? זה לא תעשה. מה זה לא תעשה? שמי שאומר משהו, מי שאומר משהו ולא מקיים, לא רק שהוא עובר על מצוות עשה שמוצא שפתיך, אלא עובר גם על מצוות לא תעשה שבמילה... באיזה מילה? תשמור. לא, הציבור נבד לי פתאום. באיזה מילה? תשמור. באיזה מילה הוא עובר במצוות לא תעשה? באיזה מילה? תשמור. הציבור לא ירדיע. עשה לא תעשה, מה זה שמור? עשה לא תעשה. עשה לא תעשה. תשמור לא תעשה. דוד, תשאיר פה איזה שאיף אותך. רגע, שנייה אחת. אדם שעובר, אדם שמוציא דבר מפי, אדם שמוציא דבר מפי ולא מקיים, אז א' הוא עובר על מצוות עשה של מוצא שפתיך, נקודה. ב' הוא עובר גם על מצוות לא תעשה של מה? תשמור. של המילה תשמור. אז בואו נראה. בעל מראה ואומרת מוצא שפתיך זו מצוות עשה. תשמור, זו מצוות לא תעשה. ומה הכוונה המשך הפסוק? כתוב הלאה, כתוב בהמשך, ועשית כאשר נדרת להשם אלוקיך נדבה אשר דיברת בפיך. גם מפה לומדים תילי תילי. מה זה ועשית? ועשית הכוונה עזרה לבית דין שיעשוך. כלומר, אם אתה לא רוצה לקיים את הנדר, בית הדין כופים עליך לקיים את הנדר. זה הכוונה ועשית עזרה לבית הדין שיעשוך. בהמשך הפסוק כאשר נדרת, מה בית הדין כופים עליך? להביא ולקיים את הנדרים שנדרת. זה נדר, זה נדר. הלאה בהמשך הפסוק להשם אלוקיך, איזה דברים מביאים אותם רק לקדוש ברוך הוא? אילו חטאות והאשמות עולות ושלמים, זה הכוונה להשם אלוקיך, שאם התחייבת להביא את אחד מהקבלות האלו, אתה חייב להביא אותם. ואם אתה לא מביא, מה קורה? בית הדין כופה עליך. אז אילו חטאות והאשמות עולות ושלמים, המשך הפסוק נדבה כמשמעו. כל מה שהתחייבת להביא לא רק בלשון נדר, אלא באיזה לשון? בלשון נדבה. אז גם את זה אתה חייב להביא. בסוף הפסוק אשר דיברת, זה אילו קודשי בדק הבית, דברים שהבטחת לתרום לבית המקדש. בפיך זו צדקה שהתחייבת להביא לבית המקדש. כל אילו, אם אתה לא מביא, בזמן אתה עובר על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה, ובית הדין כופים אותך להביא. באה גמרא ועכשיו שואלת כמה שאלות על הברייתא הזאת. אמר מר, רק שנייה, אמר מר, למדנו בברייתא, מוצא שפתיך זו מצוות עשה. רבותיי, אדם שאמר משהו מסוים והוא לא עומד מאחורי המילה שלו, הוא עובר על מצוות עשה של איזה פסוק? מוצא שפתיך. באה גמרא ומיד שואלת, למה לומדים שהוא עבר על מצוות עשה מהפסוק מוצא שפתיך? אפשר ללמוד את זה מפסוק אחר שכתוב, ובאת שמה והבאתם שמה נפקה. אתם זוכרים את הפסוק הזה? מי הביא את הפסוק הזה אתמול בשיעור? מי הביא את זה? רבי מאיר הביא את הפסוק הזה, שמה? ברגע שאדם מגיע לבית המקדש ברגל הראשון, כשהוא מגיע, באותו רגל, מה הוא צריך לעשות? להביא את כל הנדרים והנדבות שהוא התחייב להביא. ואם הוא לא מביא, על מה הוא עובר? הוא עובר על מצוות עשה של ובאת שמה, והבאתם שמה. אז אם כן, למה צריכים ללמוד את זה מהפסוק מוצא שפתיך? שאלה שנייה, מה אמרנו עכשיו? מאיפה לומדים שאדם שאמר משהו והוא לא עומד מאחורי המילה שלו, הוא עובר על מצוות לא תעשה? מאיזה מילה לומדים את זה? תשמור. באה הגמרא ואומרת, תשמור זו מצוות לא תעשה? למה לי? אפשר ללמוד את זה מפסוק אחר שכתוב, מלא תאחר לשלמו נפקא. זה גם כמצוות לא תעשה. שאלה שלישית, מה אמרנו עכשיו? שאם האדם אמר שהוא יביא קורבן לבית המקדש ובסוף הוא לא רוצה להביא, מה עושים? בית הדין כופים עליו. מאיזה מילה לומדים את זה מהפסוק? ועשית. באה הגמרא ומיד שואלת, גם זה מיותר, למה?
אומרת עכשיו הגמרא, ועשית עזרה לבית הדין שיעזוך, למה לי? אפשר ללמוד את זה מפסוק אחר שכתוב, מייקרים אותו, מייקרים אותו דווקא, כפי שמסבירה הגמרא דתניא, שלמדנו בברייתא, כתוב בפסוק, יקרים אותו. מה זה יקרים אותו? מלמד שאדם שהתחייב להביא קורבן והוא לא רוצה להביא, מה עושים? מלמד שכופין אותו. יכול הייתי חושב בעל כורחו, תלמוד לומר לו, לרצונו, רק אם הוא רוצה. אז תחליט, כופים אותו או שלא כופים אותו? הקיצה אומרת למראה, לוקחים את המקל וכופים אותו עד שיאמר מה? רוצה אני. אז אם כן אפשר ללמוד את הכפייה מהפסוק יקרים אותו. אז רבותיי, יש פה שלושה פסוקים ולימודים בברייתא שמיותרים, נכון? מה שאמרת שאת מצוות עשה לומדים מהפסוק מוצא שפתיך, או מצוות לא תעשה שלומדים מהמילה תשמור, או הכפייה של בית הדין שאת זה עומדים מהמילה ועשית, שלושתה מיותרים. למה? כי את מצוות תעשה אפשר ללמוד מהפסוק, ובאת שמה ועבדתם שמה. מצוות לא תעשה אפשר ללמוד מהפסוק, איזה פסוק לא תאחר לשלמו. ואת, ואת עניין הכפייה מאיפה למדים, איזה פסוק, מייקרים אותו. אז אם כן, מדוע צריכים לכתוב את זה פעמיים? בהגמרה ומתרצת, למה צריכים לכתוב פעמיים את שלושת הלימודים הללו? בהגמרה ואומרת עכשיו, חד דאמר ולא אפריש, וחד אפריש ולא אקריב. אתם יודעים שיש שני שלבים בהקרבת הבהמה. שלב ראשון, כשאני מתחייב להביא קורבן מסוים לבית המקדש. התחייבתי, רק הוצאתי מילים מהפה. רק אמרתי, אבל עדיין לא הפרשתי את הבהמה. מוצא שפתיך בלבד. אבל יש כבר שלב שני. יש שלב שלא רק אמרתי, למה עשיתי? אמרתי, הבהמה הזאת היא תהיה עולה. הבהמה הזאת היא תהיה חטאת. באה הגמרא ואומרת, למה את מצוות עשה ומצוות לא תעשה? ועניין הכפייה של בית הדין כתוב פעמיים. פעם אחת זה מוזכר לגבי אדם שמה שרק אמר ולא הפריש, שאם הוא רק אמר שיביא קורבן לבית המקדש, ברגע שעברו שלושה רגלים והוא עדיין לא הפריש את הבהמה, לא שלא יקריב, אלא מספיק אפילו שהוא לא הפריש, מה הדין? א', הוא עבר על מצוות עשה, ב', הוא עבר על מה? על מצוות לא תעשה, ג', מה עושים? קופים אותו. ומה זה הפעם השנייה שהתורה חוזרת הזה? פה זה מלמד אותך שגם אם האדם, שימו לב, לא רק אמר, אלא גם הפריש, ואחרי שהוא הפריש את הבהמה כבר עברו שלושה רגלים והוא לא הקריב את מה שהוא כבר הפריש, אז הוא עובר על מצוות עשה ומצוות לא תעשה, ובית הדין כופים אותו. אי לכאורה כולכם שואלים למה צריכים לכתוב את זה פעמיים, נלמד אחד מהשני. אז בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא, פעם אחת, כמו שבאנו עכשיו, פעם אחת זה מוצא שפתיך, פעם אחת תשמור, פעם אחת ועשית, פעם אחת כתוב לא תאחר לשלמו, ויקריב אותו, והוא בא את השם, ואתם שם. אז בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ואומרת עכשיו, הוא צריכה, וצריכים לכתוב את זה בשניהם, למה? תאי השמועינן אמר ולא יפריש. אם התורה הייתה משמיעה לך את זה, רק במקרה שהוא אמר שיביא קורבן, אבל עדיין לא יפריש אותה. שם הייתי אומר, שמה, משום דלא קיימה לדיבורה, הרי עדיין הוא לא קיים את הדיבור שלו, כבר עברו שלושה רגלים ועדיין הוא לא יפריש את מה שהוא אמר שיפריש, שמה הייתי חושב שהוא עובר על מצוות עשה, מצוות לא תעשה, ובית הדין קופים אותו. אבל הפריש ולא יקרים. אם הוא כבר יפריש את הבהמה, אבל עדיין לא יקרים אותה, פה הייתי חושב שגם כשעברו שלושה רגלים, זה חיסרון או שזה לא חיסרון? מה הייתי חושב? זה חיסרון או לא חיסרון? בוא הייתי חושב שזה לא חיסרון, אתם יודעים למה? כי אתם יודעים, ברגע שאני בא ואומר, הרי זו חטאת, או הרי זו עולה, תגידו לי אתם, באותו רגע, הבהמה הזאת היא חולין, או שהיא כבר נהפכה להיות קדושה? היא נהפכה להיות קדושה עליו שעדיין לא הקריבו אותה. ולכן, מה הייתי חושב? ברגע שהפרשתי אותה, כאילו היא כבר נמצאת ברשותו של הקדוש ברוך הוא. בין אם הקרבתי אותה, ובין אם לא הקרבתי אותה. ולכן פה לא הייתי אומר שהוא עובר בבלטה אחר אחרי שלושה רגלים, כי בן כמוכו היא כבר נמצאת כביכול ברשותו של הקדוש ברוך הוא. אבל הפריש ולא יקרים, אימא, הייתי אומר, כל איך דאיתה בי גזה, כל איך דאיתה בי גזה דרחמנה הייתה, כי
כאילו נמצאת כל הזמן ברשותו של הקדוש ברוך הוא. לכן התורה באה ואומרת לך לא, גם אם הוא אמר והפריש וכבר עברו שלושה רגלים והוא לא הקריב, על איזה איסור הוא עובר? הוא עושה על בעל תאחר. ואי השמועינן, ואם התורה הייתה כותבת את זה רק לגבי שמה? שאמר והפריש, שם הייתי חושב שאחרי שלושה רגלים הוא עובר לבעל תאחר, למה? ואי השמועינן הפריש ולא הקריב, שם דקמשי לגבי, הרי יש פה בהמה שממתינה לשחיטה, והוא כל הזמן משה אותה. יכול בעקבות זה כל רגע ליפול בזה והוא. שם היית חושב שאחרי שלושה רגלים מקפידים עליו, על מה עובר? על בעל תא אחר. אבל אמר ולא הפריש, הייתי אומר סך הכל דיבור באלמה, זה רק דיבור, הוא עדיין לא עשה פה כלום. ולכן פה כעבור שלושה חודשים הוא עדיין לא היה עובר בעל תא אחר. אם הדיבור הלא כלום הוא צריכה, לכן התורה צריכה לכתוב גם פה וגם פה, שבשני המקרים הללו, אם הוא אמר ולא הביא, או שכבר הביא אבל לא הקריב, אז א' הוא עובר על מצוות עשה, ב' הוא עובר על מצוות לא תעשה, ג' בית הדין כופים אותו לאביו. מסיימת הגמרא ואומרת, שימו לב, בא הגמרא ועכשיו שואלת, וממצית אמרת, דאמר ולא הפריש? רבותיי שימו לב, מה הסברנו עכשיו? למה צריכים לכתוב פעמיים את הפסוקים? פסוק אחד במה הוא מדבר? אמר ולא הפריש. הציבור אותי? פסוק אחד במה הוא מדבר? ואמר ולא הפריש. ולא הפריש. והפסוק השני במה הוא מדבר? שימו לב, במה? והפריש ולא הקריב. באה הגמרא ואומרת, זה לא יכול להיות. למה? שני הפסוקים מדברים במה? באמר והפריש. מה הראיה? בשני הפסוקים מוזכר את המילה נדבה. אתם זוכרים, אתמול בשיעור הסברנו מה ההבדל בין נדר לבין נדבה. ציבור זוכר מה ההבדל? נדר זה עליי, נדבה. מה זה נדר? מה אני אומר? מה זה נדר? אני אומר, הרי עליי עולה. הרי עליי חטאת. מה זה נדבה? אני אומר, הרי זו עולה. מה ההבדל? בנדר החיוב זה עליי. כך שאם בסוף לקחתי בהמה ובאמצע הדרך היא נאבדה או שהיא מתה, מה הדין? אני חייב להביא במקומה בהמה אחרת. אבל אם אני אומר הרי זו, החיוב על מה? על הבהמה הספציפית הזאת. כך שאם קרה לה משהו, מה הדין? אני פטור. רבותיי, כשאני אומר נדבה, הרי זו, איך אפשר להבין את זה? רק אם יש פה במציאות בהמה לפנינו. מדובר פה באמר ולא הפריש, או אמר והפריש? אמר והפריש. אפשר להבין, רבותיי, אפשר לעשות נדבה בלי להפריש, כן או לא? אפשר לעשות נדבה בלי להפריש? לא. ואם כתוב בפסוקים בשניהם את המילה נדבה, מוכרחים להסביר שבשני המקומות מדובר פה לא באמר ולא הפריש, אלא במה? אמר והפריש. אם מדובר בשניהם באמר והפריש, למה כתוב את זה פעמיים? בואו נראה את זה בגמרא. בגמרא ועכשיו שואלת, ומי מצית אמרת? האם אתה יכול לבוא ולומר שבאחד מהפסוקים מדובר דאמר ולא הפריש? הרי בשניהם כתוב והנדבה כתיבה. ואתנן ולמדנו, איזהו נדר? מה זה נקרא נדר? האומר הרי עליי עולה. ואיזוהי נדבה? האומר הרי זו עולה. ומה בין נדר לנדבה? מה ההבדל בין נדר לנדבה? נדר מת או נגנב חייב באחריותו, כי הוא אמר הרי עליי. אבל נדבה מתה או נגנבה, מה הדין? אינו חייב באחריותה. ואם כתוב בשניהם לשון נדבה, משמע שמדובר פה באמר והפריש, הרי זו. אז איך אתה רוצה לבוא ולומר שבאחד מהפסוקים מדובר שמה? שהוא לא אמר, שהוא אמר ולא הפריש. דרך אגב, אם אתם תבדקו בפסוק שיקרנו היום, כתוב במפורש את המילה נדבה, כתוב כי תדור נדר להשם אלוקיך. לא, לא, סליחה. כתוב מוצא שפתיך תשמור, ועשית כאשר נדרת להשם אלוקיך נדבה אשר דיברת. אבל בפסוק הראשון, כי תדור נדר להשם אלוקיך לא תאחר לשמו, שם בפסוק לא כתוב במפורש את המילה נדבה. אבל למדנו כבר אתמול בשיעור שכתוב במקום אחר נדר או נדבה, ומשם לומדים שכל מקום שכתוב נדר, מה הכוונה? גם נדבה. אז אם כן, אם בשניהם מדובר בנדבה, איך אפשר להעמיד פה? איך אפשר להעמיד פה שהוא אמר ולא הפריש?
בעל מרב ואומרת אמר רבה משכחת לה זה מצאנו את זה כגון דאמר הרי עליי עולה על מנת שאיני חייב באחריותה. שימו לב, הוא עשה תרגיל, הוא התחייב קורבן בלשון, באיזה לשון רבותיי? נדר, נדר, הוא התחייב, הוא התחייב רבותיי באימה בלשון נדר, הוא אמר הרי עליי עולה על מנת שמה? על מנת שמה? על מנת שמה שאני לא אביא באחריותה. אז אם כן רבותיי, לא, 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 מה רק ככה, לא, כי הוא עשה מזה נדר ונדבה ביחד. רגע, שנייה אחת, שנייה אחת. כשהוא אמר הרי עליי עולה על מנת שאיני חייב באחריותה, לא שאיני, שאני חייב באחריותה, לא, תסתכל מה שכתוב פה, שאיני חייב באחריותה. מה זה מה? הוא אמר את זה בלשון נדר, ועליו שאדם שאומר בלשון נדר, כבר עברנו שאם הבהמה מתה הוא חייב להביא פעם שנייה, אבל פה הוא עשה תנאי, אני מתחייב בלשון נדר אבל בתנאי שאם תמות מה יקרה? מה זה כתוב? עכשיו שימו לב, כשהוא אמר הרי עליי עולה, הבהמה לפניו או שהיא לא לפניו? היא לפניו או לא לפניו? בלשון נדר הבהמה היא לא לפניו, רק בלשון נדבה הבהמה היא לפניו. תראו ברש"י, אומר רש"י, כגון זה אמר הרי עליי עולה על מנת, אומר רש"י, שכשאפרישנה לא התחייב באחריותה. אז פה רבותיי שימו לב, אז פה רבותיי יש לך ציור שמה באחד מה... רבותיי, פה בעצם, למה זה נקרא לדבה? אם הוא אמר הרי עליי, למה זה נקרא לדבה? זה נקרא לדבה במובן הזה שזה דומה לדבה שאם הבהמה היא תמות, מה יהיה הדין? הוא לא יצטרך להביא אחרת במקומה. אז כן, באחת הברייתות מדובר במקרה כזה, מדובר במקרה כזה שהוא רק אמר ולא הפריש, ואז זה התורה גם באה ואומרת שאם עברו שלושה רגלים הוא עובר בבעלת האחר. מה אתה אומר? מה שאלת זו? לא למדנו שנדר זה שעובר הרי עליי. עכשיו אמרנו, אמר על מנה. כשהוא אומר זו הרי עליי סתם, כשהוא אומר הרי עליי סתם, אם הבהמה מתה הוא חייב לבטחתיה. אבל אם הוא עשה תנאי על האמירה, הרי עליי עולה, כן? על מנת שאיני חייב באחריותה. על מנת שאיני חייב באחריותה. רק אם הוא הוסיף, אם הוא לא הוסיף זה שום דבר. רק אם הוא הוסיף, תראה בגמרא. רבותיי, עוד קטע קטן, דקה אחרונה של השיעור. באה הגמרא ואומרת, שימו לב, למדנו מקודם בפסוק שמה שכתוב בפסוק, שימו לב, מה שכתוב בפסוק בפיך, מה הכוונה זה צדקה? שאדם שהתחייב להביא צדקה, מה הסברנו? שברגע שעברו שלושה רגלים והוא עדיין לא הביא את מה שהוא התחייב, על מה הוא עובר, על איזה איסור? באה הגמרא ואומרת פה עכשיו חידוש מאוד גדול. למדנו בפיך זו צדקה, אמר רבא, וצדקה מחייב עלה לאלתר. אדם שהתחייב להביא צדקה, אין לו אפשרות פה להמתין שלושה רגלים. הוא חייב להביא את הצדקה עוד באותו יום, אם הוא לא מביא, באותו יום, על מה הוא כבר עובר? על בעלת האחר. למה? אומר פה רבא, שהוא התחייב להביא צדקה. בעל מרבא אומרת, מה היא טעמה? למה? שהוא התחייב להביא צדקה, אז באותו יום הוא חייב כבר להביא את זה. אם אתה אומר, אני מתחייב לצדקה 200 שקלים, באותו יום אתה חייב להביא את הצדקה. איפה המקור? מה זה? איפה זה נראה? עכשיו תראה בגמרא. אז צריכים, שעושים, אז זה הרב, אני פה מסובך את האנשים, שעושים צדקה בצורה הזאת, צריכים להודיע אנשים. עכשיו בוא תראה איפה זה נראה. אמר רבא, וצדקה מחייב עלה לאלתר. וצדקה מחייב עלה לאלתר. מה היא טעמה? דאקיימי עניים. רבותיי, עניים, עניים יש כל הזמן, יש בכל רגע. ואם אתה ממתין בנתינת הצדקה, אתה פשוט מייסר את העניים, ולכן אתה צריך לתת את זה כמה שיותר. להלכה זה לא נפסק. לא מה שכתוב בגמרא זה... אבל כדי שומע את זה, ויש לו בעיות? כבר נבין את זה. באה הגמרא ואומרת, שימו לב, באה הגמרא ואומרת, באה הגמרא ואומרת פשיטה, זה פשוט, כי הרי עניים מחכים עכשיו. אני יודע שבקורבן אפשר לחכות שלושה רגע לגמרי, כי לא כל יום עולים לבית המקדש, אבל אני זה זמין כל רגע.
באה הגמרא ואומרת, מה עוד תימא? הייתי חושב שגם בצדקה אפשר להמתין שלושה רגלים, למה? כיוון דבעניין עד קורבנות כתיבה. הרי הפסוק של חיוב צדקה, זה נאמר באיזה הקשר? באותו הקשר של קורבנות, נכון? מוצא אספתך תשמור, ועשית כאשר נדרת להשם אלוקיך, נדבה אשר דיברת. כל הפסוק הזה מדבר במה? בקורבנות. אז הייתי אומר, כיוון דבעניין עד קורבנות כתיבה, אז גם פה זה כמו קורבן ויכול להמתין עד אברי עלה ג' רגלים כקורבנות. כמה השמלת בא רבה ומשמיע לך, הטעם בקורבנות הוא דתלינו רחמנה ברגלים. דווקא בקורבנות התורה תולה את זה דווקא בשלושה רגלים, אבל לך בצדקה כבר באותו יום הוא חייב להביא. למה? והשכיחי עניים, עניים מצויים בכל מקום ובכל זמן, ולכן הוא חייב להביא את זה מיד.